טוב, זה נראה לי די קל להגיד שאני צייר, ציור מסורתי, צבע שמן, כמו של פעם, זה... אם זה לא כולל ההגדרה של ציור, אז אני לא יודע מה כן. צייר מהתבוננות, אני בדרך כלל מצייר דברים שנמצאים פחות או יותר פיזית מולי, בסביבתי הקרובה, אני מתבונן בהם, דווקא הדברים שהם הכי אינטימיים, הכי יומיומיים, הכי לכאורה פרוזאיים, נהיים לי יותר ויותר מעניינים. כולם לוקחים את הראייה כמובן מאליו, מה זאת אומרת? כולם רואים. מעט מאוד אנשים מסתכלים על משהו, וכמעט אף אחד לא מתבונן ולא יודע להתבונן, וברגע שאנחנו באמת מתבוננים, אז יש עולם שלם של תופעות, של דברים שאפשר לראות, שמונח לנו מתחת לאף, ואנחנו פשוט לא מודעים לקיומו. מה זה ציור מתבוננות במילה אחת? אז הייתי אומר תשומת לב. משהו נורא יפה בביטוי העברי הזה, תשומת לב. יש גם את הפיזיות הזאת של לשים את הלב במה שאנחנו מתבוננים בו. ובעצם כל המשמעות של התרגול היא לשפר את האיכות של, של תשומת הלב שאנחנו מסוגלים להגיע אליה. הנחת עבודה שלי היא שמתוך התבוננות אמיתית, זאת אומרת לא סתם ראייה ולא סתם הסתכלות, אלא התבוננות אמיתית בפני השטח, פני השטח אלה עצמם הם תוצאה, נגיד כשמדובר בבן אדם, אז בוודאי שפני השטח של אותו בן אדם הם לגמרי תוצאה של סיפור החיים שלו והאישיות שלו ומעללי הגורל וזה הכל נמצא שם באיזשהו אופן ומושפע מזה. אז הנחת העבודה שלי, אם אני רק אתבונן בזה, אז הכל יצא החוצה איכשהו. כן, כל מה שאני צריך זה להתבונן, כל מה שאני צריך זה ממש להקשיב היטב לדקויות היותר קטנות של פני השטח המסוימים שבהם אני מתבונן. וכמו שאמרתי לך קודם, מהר מאוד תוך כדי, יש המון רגעים תוך כדי הציור שאני בכלל שוכח שזה בן אדם שעומד מולי. כל מה שאני רואה זה תופעות שאין להם שם ואין להם מילה ואין לו איזשהו דבר בעולם שם בחוץ. אין בכלל עולם שם בחוץ. אני חושב שזה משהו שכשאנחנו מציירים אנחנו מבינים מהר מאוד ש... מה שאנחנו חושבים עליו כעולם שם בחוץ, שיש בו אובייקטים שעושים דברים, זה לגמרי פרשנות כוזבת שהתודעה שלנו יוצרת. מה שיש בעצם זה מה שיש בתודעה, כלומר אותן תופעות צבעוניות, כתמים של צבע, שעין רואה כשמדובר בראייה, זה ציור בעצם מין כזה פנומנולוגיה של הראייה.